כשהייתי קטן, שיחקתי בהרבה משחקי רטרו משנות ה-80 וה-90, כגון פאקמן, טטריס, סופר מריו, זלדה, קירבי וסוניק הקיפוד. אבל סדרת המשחקים, שלדעתי באמת עשתה את הילדות, חייבת להיות מגאמן של קפקום, שידועה ביפן בשם רוקמן. ובסרטון הזה, החלטתי לסקר את הסדרה הקלאסית של מגאמן. המשחקים בסדרה הקלאסית של מגאמן מתרחשים במאה ה-21, ומגאמן, רובוט שנבנה על ידי דוקטור תומאס לייט, יוצא למסעות על מנת לעצור את דוקטור אלברט ויילי הרשע, אשר רוצה להשתלט על העולם עם הרובוטים שהוא בנה, או כאלה של דוקטור לייט, שתוכנתו מחדש להיות מרושעים. בכל משחק יש 8 רובוטים חדשים, חוץ מהראשון שבו יש 6, אשר בפעם הראשונה במשחקי וידאו אי פעם, היה ניתן לבחור במסך בחירת שלבים, ועל מגאמן להביס את כולם. הדברים הבסיסיים שמגאמן יכול לעשות הם לרוץ, לקפוץ ולירות, אבל מה שמיוחד בו זה שהוא מסוגל להשיג את הכוח של כל רובוט שהוא הביס, וכל אחד מהכוחות מהווה חולשה לאחד הרובוטים במשחקים, כך שהמשחקים עובדים כמו אבן, נייר ומספריים. מגאמן יכול להשתמש בכוח מים נגד רובוט של אש, ולהשתמש בכוח של האש כדי לקטול רובוט של עץ וכן הלאה. לאחר שמביסים את כל הרובוטים בכל משחק, מגיעים לארמונות של דוקטור ויילי, שנראים שונה בכל משחק. מאיפה יש לו את כל התקציב? ומכאן השלבים נהיים רציפים, עד שמגיעים לדוקטור ויילי, מביסים אותו, והוא מתחנן בפניך לרחמים, וזה ככה בכל משחק. הוא אף פעם לא לומד, אה? אפילו במגאמן 9 מגאמן מראה לו את זה. ועכשיו, בואו נדבר על ההיסטוריה מאחורי המשחקים. באמצע שנות ה-80, קפקום עסקה בעיקר בשוק הארקייד באותו הזמן, ורוב המשחקים של הקונסולות הביתיות היו פורטים של משחקי ארקייד. בגלל זה, החליטה להביא צוות של אנשים צעירים שיעבדו על משחק חדש ומקורי לקונסולות ביתיות, וספציפית ה-NES של נינטנדו. אחד האנשים שעבדו על המשחק היה המעצב קייג'י אינפונה, שנחשב כיום על ידי רבים כאבא של מגאמן, שכן תרם רבות לסדרת המשחקים בהמשך הדרך, לפחות עד היוודעו את קפקום ב-2010. תחילה, המשחק היה אמור להיות מבוסס על סדרת האנימה והמנגה המצליחה אסטרובוי של אוסאמו טזוקה, אבל קפקום איבדו די מהר את הרישיון, והחליטו ליצור משחק חדש משלהם. מה שמיוחד במגאמן הוא שהדמות שלו משתמשת בשיטה מיוחדת אשר מסוגלת להציג אותו ב5 צבעים, בעוד שמשחקי NES מסוגלים להציג אובייקטים רק ב4 צבעים ומטה, והסיבה שהוא כחול זה כי לכחול היו הכי הרבה גוונים על ה-NES. חלק מהשמות שהוצאו למגאמן במקור היו מייטי קיד, נקל קיד וריינבו מן, כאשר ריינבו מן היה בגלל היכול שלו לשנות צבע כל פעם שיש לו כוח חדש. השם שלבסוף נבחר היה רוקמן משתי סיבות. האחת בגלל מכניקת האבן יאו מספרים של המשחק, או באנגלית רוק פייפר סיזרס, ובגלל מוטיב המוזיקה שנבחר על שמות של הדמויות הראשיות, שכן רוקמן ורול, אחותו והרובוטית המשרתת של דוקטור לייט, היו ביחד רוק אנד רול, אבל אנשים בקפקום של אמריקה לא אהבו את השם, והחליטו לשנות אותו למגאמן, כי היו בטוחים שהשם הזה יעזור למשחק להימחר יותר, וזה בדיוק איפה שהם טעו. המשחק שוחרר ב-1987, ואומנם הוא הצליח למכור ביפן, אבל באמריקה, המרקטינג היה גיהנום והמשחק לא הצליח כמו שחשבו. וזאת בעיקר בגלל האריזה הנוראית שהגיעה עם המשחק, שפעמים רבות נחשבה לאחת הגרועות אי פעם. בבקשה תגידו לי, איך זה מגאמן? מגאמן לא איזה איש בגיל 40 עם אקדח מסכן ביד. אבל לשמחת כולנו, זה לא מנע מקפקום לפתח משחק שני. בשביל מגאמן 2, הם עבדו קשה כדי לשפר את הגרפיקה, להוסיף נשקים חדשים וכמובן שלבים חדשים ומאתגרים יותר. בגלל שלא היה מספיק מקום במשחק הראשון, חלק מהאויבים ועוד כמה דברים שהיו אמורים להיות בו, הועברו למגאמן 2. החל מהמשחק הזה ועד מגאמן 8, קפקום החזיקו ביפן תחרויות שבהן מעריצים של המשחקים יצבו רובוטים חדשים, כאשר 8 הזוכים יופיעו כל פעם במשחקים החדשים. בגלל רמת הקושי הקשה של המשחק הראשון, הם החליטו להוסיף הפעם כמה דברים מעניינים. בונוס שנקרא Energy Tank, שימלא את האנרגיה של מגאמן עד הסוף בכל פעם שהשחקן זקוק לכך, 3 כוחות עזר שנועדו להקל על הפלטפורמינג במשחק, ומערכת שמירות באמצעות סיסמאות. כשמגאמן 2 שוחרר ב-1988, הוא היה הצלחה מסחררת בכל העולם, ובין רגע, נהיה המשחק הכי נמכר של מגאמן בכל הזמנים. וזאת משום שלמרות שהגיימפלי הכללי נשאר אותו דבר, עיצוב השלבים והגרפיקה נהיו יותר מעניינים, הנשקים יותר מגניבים, המוזיקה מדהימה, ובעקבות זאת,
הוא נחשב לאחד המשחקים הכי נוסטלגיים ל-NES. עד היום, הוא נחשב בעיני רבים למשחק הכי טוב של מגאמן, והוא הציג כל כך הרבה אלמנטים שנשמרו עד היום במשחקי מגאמן, כגון העובדה שמערכת הנקודות המיותרת במשחק הראשון הופרה, ובאחד השלבים בארמון של ויילי, ניתן להילחם בכל הרובוטים שוב פעם. ההצלחה של מגאמן 2 הובילה לשחרורו של מגאמן 3 ב-1990, שהכיל שלבים ובוסים חדשים, וחידש את הפורמולה בכך שהוסיף שלושה דברים חשובים שעד היום נשארו במשחקים. היכולת של מגאמן להחליק, ראש, הכלב הרובוטי של מגאמן, שהחליף את שלושת כוחות העזר ממגאמן 2, ויכל לשנות צורה למקפצה צוללת אוסילון, ופרוטומן, או בלוז ביפן. דמות מסתורית שהייתה אח הגדול ואב טיפוס של מגאמן, ונהיה לדמות ראשית בשאר המשחקים. כמו כן, המשחק הוסיף סט חדש של שלבים לאחר שמביסים את שמונת הרובוטים ולפני שמגיעים לארמון של ויילי. המשחק די הצליח, אבל למרות זאת, היה לאחד המשחקים הפחות מועדפים על קייג'י נפונה, שכן הפיתוח שלו היה בלחץ, מה שגרם למשחק להיות משוחרר לא גמור. אפילו שלומר את האמת, הוא דווקא כן מרגיש גמור לטעמי, אבל דורש קצת פוליש פה ושם. קפקום המשיכה לחדש את הפורמולה במגאמן 4, שיצא ב-1991. היה הפעם ניתן להתאים את הרובה של מגאמן, שמעתה ואילך כונה מגה באסטר, מה שהיה יותר יריעה חזקה יותר, ונוספה דמות חדשה, בשם אדי. רובוט קטן שמופיע מדי פעם בשלבים, ויכול לשלוף מתוכו בונוס אקראי כדי לעזור למגאמן בהמשך הדרך. החל מהמשחק הזה, הבוס האחרון נהיה הקפסולה של ויילי, ובכל משחק יש איזה מתקפות שונות. אפילו שלדעתי זה נהיה קצת חרוש. למרות שהמשחק עצמו היה כיפי, עם גרפיקה אפילו יותר טובה מהקודמים ושלבים מעניינים, המשחק לא הצליח למכור יותר מ-2 ו-3, שכן קונסולת ה-NES דעכה בגלל סופר נינטנדו, ומבקרים הרגישו שהמגה באסטר הוריד את רמת הקושי של המשחק. גם פה הייתה תחרות לעיצוב הרובוטים במשחק, ושמונת הזוכים קיבלו מחסניות זהובות של המשחק, שעד היום נחשבות לברית הספנות יקר ערך. בשנת 1992 שוחרר מגאמן 5, שלדעתי דווקא היה אחד המשחקים היותר קלים בסדרה, אבל בכל זאת היה שיפור. השלבים היו מעוצבים טוב גם למרות רמת הקושי הקלה, ונוספה דמות חדשה, ציפור רובוטית בשם ביט, אשר יכל לעוף לכיוון אויבים ולהרוג אותם בנגיעה, ונשארה עד היום במשחקי מגאמן, אך רק במשחק הזה היא יכלה להתקיף בוסים. היה ניתן להשיג אותה באמצעות השגת תוויות עם האותיות של השם של המשחק עליהן, שהיו מוחבאות בכל שלב במשחק. נוסף על כך, ראש כבר לא יכול להפוך לצוללת, ותכלס זה באמת היה מיותר. המשחק האחרון של מגאמן ל-NES היה מגאמן 6, שיצא בשנת 1993. משחק זה שינה לגמרי את הדרך שבה ראש עובד. במקום לשנות צורה, הוא היה יכול להשתלב עם מגאמן לשתי חליפות. חליפת כוח, שבאמצעותה מגאמן יכל להרביץ לאויבים ולשבור דברים גדולים, וחליפת תעופה, שבאמצעותה יכל לרחף ברחבי השלב, אבל מונעת את השימוש ביריות תאונות. כמו כן, המשחק מציג לראשונה בונוס בשם Energy Balancer. במקום כל פעם לשנות נשק כדי למלא אותו מחדש, האנרגיה תלך אוטומטית לנשקים שחסר להם, עד שהכל מתמלא. לא משנה באיזה נשק מגאמן בחר. השלבים נהיו פחות ליניאריים, היה ניתן למצוא דרכים סודיות בארבעה מן השלבים, ואם מסיימים את השלב דרכן, ניתן להשיג את ביט הציפור. המשחק פותח יחד עם המשחק הראשון של מגאמן X, סדרת הספינוף הראשונה של מגאמן. והפעם, התחרות לעיצוב הרובוטים התקיימה גם באמריקה בנוסף ליפן, ושניים מן הרובוטים שנבחרו למשחק נוצרו לידי אמריקאים. בגלל שקונסולת ה-NES עמדה לסיים את חייה, קפקום לא התכוונה לשחרר את המשחק מחוץ ליפן, ומשום כך, באמריקה, המשחק שוחרר על ידי נינטנדו. באירופה, המשחק לא שוחרר כלל, עד שנכלל בשירות הווירטואל קונסול של ה-Wii U וה-3DS. ולפני שנעבור למגאמן 7, בואו נדבר על כל מה שיצא בין לבין. שני משחקי מגאמן, מגאמן ומגאמן 3, שוחררו לדוס בשנים 1990 ו-1993 בהתאמה. וזה באמת מעניין למה הם דילגו על מגאמן 2, לא חושבים? בכל מקרה, המשחקים האלה היו די מוזרים, עם כמות מאוד קטנה של שלבים, גרפיקה מוזרה, מחסור במוזיקה ושלבים מסורבלים, והם גם לא פותחו על ידי קפקום, אז ניתן להוציא אותם מן הכלל. למרות זאת, המשחק הראשון מביניהם נחיל בפעם הראשונה שלב פתיחה לפני בחירת הרובוטים, ואפילו שהוא היה די ריק, הוא סלל את הדרך לשלבי הפתיחה שיופיעו בשאר משחקי המגאמן, החל ממגאמן X, ובסדרה הקלאסית החל ממגאמן 7. בשנת 1993, יצא סרט אנימה מסוג OVA לסדרה הקלאסית של מגאמן, שהכיל שלושה פרקים, ובו מגאמן משוחרר מהמשחק שלו לעולם האמיתי, למד על התרבות היפנית, והציל את יפן מדוקטור ויילי,
ובין השנים 1994 עד 1996 שודרה באמריקה סדרת האנימציה של מגאמן מבית רוביס פירס, שהכילה 27 פרקים ועקבה אחרי ניסיונותיו של מגאמן לעצור את דוקטור ויילי. בסדרה הזו, פרוטומן היה אחד הרשעים, ובאחד הפרקים אפילו מגאמן אקסופיה. בשנת 1994 יצא לסגה ג'נסיס אוסף של שלושת משחקי המגאמן הראשונים מה-NES בשם מגאמן The Wily Wars, אשר אפשר לשמור את המשחקים בדרך נורמלית, שידרג רבות את הגרפיקה והמוזיקה שלהם, שיפר את הפיזיקה בהם, וכלל משחק חדש בשם ויילי טאוור, שנפתח למי שסיים את שלושת המשחקים. באמריקה, המשחק יצא דרך שירות הסגה צ'אנל, בעוד שביפן ובאירופה הוא יצא למחסנית נורמלית, מה שהפך את המשחק לקשה להשגה באמריקה. ואם חשבתם שלמגאמן לא היו משחקים ניידים, פה טעיתם. חמישה משחקי מגאמן שוחררו לגיימבוי, שנקראו ביפן סדרת רוקמן וורלד. ולמרות שהארבעה הראשונים מכילים רובוטים מהמשחקים הקודמים, העלילות והשלבים בהם קוראים לחלוטין, וכל אחד מהם הכיל את ארבעת הרובוטים המיוחדים בשם מגאמן קילרס, שהיו אנקר, קווינט, פאנק ובלד. אפילו שתכלס, קווינט לא נחשב אחד מהם. אבל בסופו של דבר, כולם מביאים למגאמן כוח חדש. בכל אחד מחמשת משחקי הגיימבוי, היה שלב אמצעי שהפריד בין שני סטים של ארבעה רובוטים, משהו שנשמר בהמשך הסדרה הקלאסית עד מגאמן 8, והמשחק הרביעי מביניהם הכניס את הקונספט של חנות שניתן לקנות בבונוסים. המשחק החמישי מבין משחקי הגיימבוי, אם כבר היה היחיד מביניהם שהיה מקורי במלואו, הפעם הרובוטים היו צבא רובוטים מהחלל בשם סטארדרויד, ולכל אחד מהם היה שם של כוכב לכת במערכת השמש, ולמגאמן לא היה סיכוי נגדם, עד שדוקטור לייט החליף את היריעה הניתנת שלו במגה זרוע, שיכל להטעין ולשלוח על אויבים. נוסף על רש וביט, למגאמן התווסף חבר חדש, טנגו החתול, שיכל לגלגל את עצמו בשיא המהירות ולעוף על אויבים, וזה די חבל שזו הייתה הופעה ראשית היחידה שלו. גם החנות מהמשחק הרביעי חזרה, והפעם היה ניתן לשדרג את המגה זרוע דרכה, ואת מקומם של המגאמן קילרס תפס טרה, המנהיג של הסטארדרויד. זה גם היה המשחק היחיד מבין משחקי הגיימבוי של מגאמן, שתמך בתוסף הסופר גיימבוי של הסופר נינטנדו, שאפשר לשחק עליו משחקי גיימבוי עם צבע, סאונד נוסף ומסגרות מיוחדות. למגאמן היה גם משחק הגיימגיר של סגה, ששוחרר על ידי US Gold בשנת 1994, וכלל אלמנטים ממגאמן 4 ו-5 ל-NES, אבל יש בו כמה דברים מוזרים. כמו העובדה שהשמות של הנשקים לא היו מקוריים בניגוד למשחקים שהושפע מהם, והבוס האחרון אשכר מתפוצץ בלי להשאיר סימן מוויילי. ועכשיו, בואו נחזור למשחקים הראשיים, עם מגאמן 7 ששוחרר על סופר נינטנדו בשנת 1994. כמו שכבר אמרתי, המשחק הביא לראשונה במשחקים הקלאסיים שלב פתיחה כמו במגאמן X, והלווה ממשחקי הגיימבוי את השלב האמצעי, שמפריד בין שני סטים של ארבעה רובוטים, וחנות הבונוסים, שהפעם נועלה על ידי רובוט חדש בשם אוטו, או רייטות ביפן. כמו כן, נוצרו שתי דמויות ראשיות חדשות, בייס, או פורטה ביפן, והזאב הרובוטי שלו, טראבל, או גוספל ביפן, שהיו שני רובוטים של דוקטור ויילי, שנבנו במיוחד על מנת להביס את מגאמן, וכוחם שווה של מגאמן ורש בהתאמה. בייס יכל לראות יריות טעונות כמו מגאמן, וטראבל יכל לשנות צורה או להשתלב עם בייס. רש חזר להיות כמו שהיה במשחקים לפני מגאמן 6, ויכל להפוך למקפצה וסילון, פלוס שתי יכולות חדשות. היכולת לחפור באדמה כדי למצוא בונוסים או שדרוגים, ואם מוצאים בשלבים את ארבעת האותיות מהשם של רש, ניתן להשתלב עם רש כדי להפוך לסופר חליפה, ששילבה את חליפת התעופה ממגאמן 6 עם המגה זרוע מהמשחק החמישי לגיימבוי. המשחק גם מכיל מצב שני משתתפים סודי עם מגאמן ובייס, שיכלו להילחם אחד בשני, והיה ניתן להיכנס אליו דרך סיסמת שמירה סודית. הסיסמאות במשחק הזה לא עבדו כמו במשחקים הקודמים עם נקודות, אלא עם תמונות של הדמויות, כמו במשחקים הרביעי והחמישי לגיימבוי. בעקבות מגאמן 7, יצאו לארקייד שני משחקי מגאמן, בשם מגאמן The Power Battle ומגאמן 2 The Power Fighters, שהיו משחקי לחימה עם דמויות ממגאמן, פשוט בוחרים את הרובוטים וישירות נלחמים נגדם. והיה ניתן לשחק עם מגאמן, פרוטומן ובייס, וב-The Power Fighters גם בדמות חדשה בשם דואו, שהסיפור שלו יסופר במגאמן 8, ואו בוי, כמה שידבר על המשחק הזה. מגאמן 8 יצא בשנת 1996 לפלייסטיישן הראשון, ובשנת 1997 לסגה סאטורן, והיה משחק המגאמן הראשון של קייג'י נפונה בתור מפיק. המשחק הכיל גרפיקה ומוזיקה משודרגות, השלבים לדעתי היו מדהימים, היו פתיח וקאטסינס בסגנון אנימה, לדמויות סוף סוף היו קולות, אפילו שבכנות הם לא היו משהו באנגלית ודי נהפכו למים. When we find that media,
We'll find Dr. Wally. היה ניתן להשתמש במגה באסטר גם שמחליפים נשק. היה בונוס שנקרא מגה כדור שאפשר למגה-מן לבעוט אותו על אויבים. אמנם הקפצה של ראש לא חזרה, אבל הסילון שלו נהפך לגימיק נחמד בכמה שלבים. האפשרות שלו להביא בונוסים למגה-מן חזרה ממגה-מן 7, והוא גם יכל להפוך לאופנוע. גם החנות חזרה, והפעם היה ניתן לשדרג דרכה את הטעינה של המגה באסטר. לדעתי, שניים מן החסרונות הם שבניגוד לשאר המשחקים, לא ניתן לקנות הכל בחנות, ואנרג'י טנקס שהופיעו החל ממגה-מן 2 לא חזרו. אבל המשחק הזה עדיין מדהים, ואני אמליץ אותו לכל מי שרוצה חידוש מרענן לפורמולה של מגה-מן. גם בייס חזר, והפעם הוא יכול להשתלב עם טראבל לחליפה שנקראת טראבל בוסט, שעד היום נחשבת ליכולת קלאסית של בייס וטראבל. המשחק שוחרר על מנת לחגוג 10 שנים למגה-מן, והבדלים בין גרסאות הפלייסטיישן והסאטורן מזריים, שכן גרסת הסאטורן הכילה שני בוסים סודיים בשניים מן השלבים, קאטמן ממגה-מן 1 והודמן ממגה-מן 2, והכילה מוזיקה שונה מתאימה יותר לשלב של טנגו-מן, מצב בונוס סודי שהיה ניתן לצפות דרכו ברובוטים שצוירו לתחרות, להסתכל באיורים הרשמיים שצוירו למשחק, להאזין למוזיקה ולקולות ולצפות בקאטינס של המשחק. ושכחתי לומר, החל ממשחק זה, השימוש במערכת סיסמאות הופסק, ובכל המשחקים שיצאו אחריו, היה ניתן לשמור את המידע בדרך נורמלית. נוסף על משחק זה, שוחרר הסופר נינטנדו היפני, הסופר פאמיקום, משחק נוסף בשם מגה-מן & בייס, שלא ראה שחרור מחוץ ליפן, עד ששוחררה לו גרסת גיימבוי אדוונס בשנת 2002. המשחק נוצר בשביל אלה שלא היה להם מספיק כסף לפלייסטיישן בשביל מגה-מן 8, ועדיין רצו לענות ממגה-מן. ולכן המשחק הכיל גרפיקה זהה לזאת של מגה-מן 8, שזה די מדהים בהתחשב לכך שזה משחק סופר נינטנדו. השלבים היו ממש קשים, ומלבד מגה-מן, היה ניתן לשחק עם בייס, אבל הוא שונה מהמשחקים הקודמים. ניתנה לו קפיצה כפולה, הוא יכל לעשות דש כמו X ו-0 במגה-מן X, והיריות שלו השתנו קצת. במקום לראות יריות טעונות, הוא היה יכול לראות ברצף כמו משינגן, אך היריות שלו לא יכלו לעבור דרך קירות בניגוד למגה-מן, ולא יכל לרוץ ולראות בו זמנית. גם הטראבל בוסט חזר, והיה ניתן להשתמש בו בשלבים כדי לרחף קיר צונחה ולראות בשלושה כיוונים על אויבים. הסיבה שמגה-מן ובייס החליטו לאחד כוחות במשחק זה, במקום להיות יריבים, היא משום שרובוט חדש בשם קינג יוצר עצמו צבא של רובוטים, על מנת שרובוטים ישלטו על העולם. בניגוד למשחקים הקודמים, לא היה שלב שמפריד בין שני סטים של רובוטים, והמשחק התחיל עם שלושה רובוטים, שעת עת הסתעפו וחשפו את שאר הרובוטים, ובהמשך גם את הארמון של קינג. השלבים הכילו כל מיני דיסקים סודיים, שבהשגתם, היה ניתן לצפות בדאטאבייס שמכיל את כל הדמויות שהיו אז בפרנצ'ייס עם מידע מגניב עליהן. גרסת הגיימבוי אדוונס של המשחק חגגה 15 שנים למגה-מן, וביפן בלבד, בשנת 1999, שוחרר לקונסולת הוונדרסוואן הניידת של בנדאי, משחק המשך, בשם רוקמן אנד פורטה, מיראי קראנו שוסנשה, שמחזר מוזיקה ממגה-מן אנד בייס, והכיל רובוטים חדשים, שהונהגו על ידי רובוט בשם רוקמן שדו, אבל לדעתי זה היה משחק קצר מדי, למרות העובדה שהוא היה מענה. בשנת 2006, שוחרר ל-PSP רימיק ב2.5 מימדים של המשחק הראשון, תחת השם מגה-מן פאורד אפ, שהכיל סגנון ציור צ'יבי, שהפך את הדמויות לסופר קטנות, הוסיף שלב פתיחה, צ'ק פוינט, לבל אדיטור, שני רובוטים חדשים בשם אוילמן וטיימן, מצב אתגרים, כמו במגה-מן 8 לדמויות נוסף קול, והיה ניתן לשחק עם מגה-מן, שנוספו לו מצב יריעת תאונה ומצב החכה, רול, פרוטומן ושמונת הרובוטים. המשחק לא הכי הצליח ביפן, אבל באמריקה דווקא הלך לו סבבה. אך זה לא היה מספיק בכדי ליצור רימיק למשחק השני כמו שהם רצו. משחק מגה-מן חדש לא ראה אור עד שנת 2008, שבה שוחרר מגה-מן 9 לווי, אקסבוקס 360 והפלייסטיישן 3, דרך החנויות הדיגיטליות שלהם. המשחק חזר לשורשה 8 ביט של מגה-מן 2, מבחינת הגרפיקה, המוזיקה, רמת הקושי ובקיצור הכל. מגה-מן לא יכל יותר להחליק או להתאים את היריעה שלו, אך עדיין היו לצידו רש וביט, החנות במשחקים המאוחרים יותר חזרה, לא היה שלב פתיחה, היה ניתן לבחור מתוך כל שמונת הרובוטים שוב, האנרג'י טנקס סוף סוף חזרו, והמשחק פותח על ידי אינטי קריאייט, חברה שמורכבת מעובדים לשעבר של קפקום, אשר יצרה את מגה-מן 0, מגה-מן ZX, ובהמשך גם את מגה-מן 10, מייטי נאמבר 9 ואג'ור סטרייקר גנבולד. שכחתי לציין שזה גם המשחק היחיד בסדרה, שבו מגה-מן יכל להילחם ברובוטית בת, ספלש וומן. המשחק כלל מעין achievements, יחד עם hard mode כמו במגה-מן 2, והכיל DLC שכלל מצבים קשים יותר,
שלב מיוחד שבו ניתן להילחם נגד רובוט שוטר בשם פייקמן, שלא מביא שום כוח. שלב אינסופי ופרוטומן, שאומנם לא הכיל סיפור וחטף פי שתיים יותר נזק מאויבים, אך בניגוד למגמן, יכל להחליק, להדין את היריעה שלו, ולהשתמש במגן שלו כדי לשנות את הכיוון של יריעות מאויבים. מגמן 9 זכה להצלחה גדולה יותר מהמשחקים שיצאו אחרי מגמן 3, מה שהוביל את קטקום לשחרר משחק המשך בשם מגמן 10, שאת האמת הוא המשחק הקלאסי האהוב עליי כרגע, שוחרר ב-2010 לאותן פלטפורמות כמו מגמן 9, והיה בסגנון ה-8 ביט של מגמן 2, ממש כמו מגמן 9, והכיל פיצ'רים דומים כמו חנות, achievements ומצב קשה, והפעם נוספו דברים חדשים, כגון מצב קל לשחקנים מתחילים, מערכת האתגרים ממגמן פאוורד אפ חזרה, פרוטומן, שהיה DLC במגמן 9, נהיה חלק מהמשחק הרגיל, ופעל באותה דרך כמו ב-9, ואת מקומו בתור דמות ה-DLC תפס בייס, שתפקד בדיוק כמו במגמן בייס, עם הדש, היריות שהיו כמו משינגן והטרבל בוסט, אך בלי קפיצה כפולה הפעם. ה-DLC בנוסף לבייס, היה שלב אינסופי כמו במגמן 9, ושלושה שלבים מיוחדים, שכללו את המגמן קילרס ממשחקי הגיימבוי, אנקר, פאנק ובלד, ומגמן יכל להשיג את הכוחות שלהם, בנוסף לאלה של הרובוטים הרגילים. בגלל כל מה שיש למשחק הזה להציע, זה משחק המגמן האהוב עליי מהסדרה הקלאסית, אפילו שמלא יחלקו על דעתי בגלל מגמן 2, והמשחק הזה הצליח כמעט כמו קודמו, וזה מעלה את השאלה, מה לקח לקפקום 8 שנים כדי ליצור משחק חדש? בינתיים, מגמן הספיק להיות דמות בסופר סמאש ברוס לווי יו וה-3DS. חלק מהמהלכים והסקינים שלו באו מהנשקים שלו משלושת המשחקים הראשונים. הפיינל סמאש שלו הכיל את כל הגרסאות של מגמן, והיה לו שלב מיוחד, ההרמון של דוקטור ויילי ממגמן 2. לכבוד סמאש, כמו לכל דמות, גם לא יצא אמיבו משלו, והוא יופיע גם בסמאש אולטימייט, שייצא בדצמבר השנה. ב-2016 ו-2017 שוחררו שתי קולקציות של מגמן לפלייסטיישן 4, אקסבוקס 1, המחשב האישי, ה-3DS והנינטנדו סוויץ' בשם מגמן לגאסי קולקשן 1 ו-2. הראשונה הכיל את ששת משחקי ה-NES, והשנייה את מגמן 7 עד 10 עם כל תוכן ה-DLC בתוכם, וכל משחק הכיל אתגרים חדשים בסגנון של 10, והאמיבו של מגמן כולל גייסה חדשה זהובה, פתחו אפילו יותר אתגרים, והיה מצב מוזיאון שהיה ניתן לצפות דרכו באיורים וכל מיני דברים אחרים שהיו קשורים לפרנצ'ייס. אבל סוף סוף, היום הגדול הגיע. היום, 8 שנים לאחר היציאה של מגמן 10, יצא למחשב האישי, לפלייסטיישן 4, לאקסבוקס 1 ולנינטנדו סוויץ' מגמן 11, ואני מאוד שמח לדעת שהם המשיכו לחדש בו את הפורמולה. הגרפיקה הייתה ב-2.5 מימדים, השלבים נראו מעניינים, מגמן שוב יכול להחליק ולהתין את היריעה שלו, ונוספה מערכת חדשה של גלגלי השיניים הכפולים. באמצעותם, מגמן יכל להאיט את הזמן ולחזק את היריעות שלו. ואם עד החיים שלו עומד להתרוקן, הוא יכול לראות יריעה טעונה חזקה הרבה יותר שיכולה להיות מאוד הרסנית. מערכת גלגלי השיניים גורמת למגמן להתחמם, ואם הוא מתחמם עד הסוף, אי אפשר להשתמש בה לזמן קצר. כמו כן, הנשקים שמגמן משיג הפעם גורמים למראה שלו להשתנות, ולא רק הצבע. וכמו במגמן 9 ו-10, המשחק מכיל מצבים שונים, כגון מצב קל, נורמלי, קשה, ואפילו מצב קשה יותר בשם אקספרט מוד. זהו המשחק המקורי הראשון של מגמן, שאי פעם יצא בסטים, וכמו סמאש ולגאסי קולקשן, ניתן להשתמש באמיבו עם הרגיל והזהוב, יחד עם אמיבו חדש שיצא לכבוד המשחק. זה גם המשחק הראשון של מגמן מאז פאוורד אפ, שבו לדמות יש קול. באוגוסט יצא דמו שלו, ואני חייב להודות שהוא היה מענה. משחק זה יצא לכבוד חגיגות ה-30 שנה למגמן, יחד עם סדרת אנימציה בשם מגמן Fully Charged, שנוצרה על ידי Man of Action ומשודרת בערוץ Cartoon Network. ולפני שאסיים את הסרטון, הידעתם? בקוד של גרסת הסופר נינטנדו של מגמן בייס, ישנו טקסט שמעיד על כך שהמשחק הזה הוא למעשה מגמן 8.5, ולא מגמן 9, כמו שהמון מעריצים חשבו עד שמגמן 9 יצא. לסיכום, מגמן היא חתיכת סדרת משחקים ענקית, ואני מאוד מאוד שמח שזכיתי לגדול עליה. אני לא מופתע שהתסריט הזה יצא אפילו יותר ארוך מהאופיר מסקר על קירבי. יש המון מה לדבר על מגמן, וזה בדיוק למה אני ממליץ לכם את זה. יש המון משחקים שכל אחד מהם מביא משהו שונה לפרנצ'ייס, עם עיצוב שווי מאתגר ומענה, שילוב מעולה של יריות ופלטפורמינג, ואסטרטגיה מקורית מאוד. וזה היה הכל להיום. אם אהבתם, תנו בלייק, תשתפו, תנו סאב, וכמובן שתפעילו את הפעמון כדי שתוכלו לקבל עדכונים על סרטונים חדשים. אני הייתי רטרופיר, ומגמן הוא יותר מאיש מבוגר עם אקדח.